אם הם באים, גם הילדים של רמה, שתעשי חשבון, זה לא, זה לא. אי אפשר. אי אפשר כל כך. איזה כיף. עכשיו הבת אתמול הלכתי להסתכל מה. חוץ מזה הם יצאו לקיבוץ היום. אתה יודע איך... נתקע באירופה שם. בהונגריה. כן? הוא לבד? כמה זמן לוקח להם? למי? לאבי. למה תפסיקי לצלם אותי רק כשאני עובד, אני מבקש. עכשיו שחותכים את העוגה אתה נכנס בפנים. לא נכנס בפנים, עזבי אותי מעוגות, אני חותך... יום הולדת, יוצאים לאבא שלך. הגיע הזמן, ילך. הגיע הזמן מה? ילך. מי ילך? קאט, קאט. די, תפסיקי לצלם אותי. השאלה אם אני אשב יום אחד אראה את כל הסרטים האלה, זאת השאלה. לא תראי אותם. מה? לא? זה כבר לא נהן משהו מיוחד שם, שם תמונות גדולות. תקני, אלבום אחד גדול. תביא כסף, תביא כסף. כל בן וכל בת לא נולדו ביום אחד, רק ביום הולדת, רק ביום הולדת. קום תחתוך את העוגה, תעשו לו מקום לחתוך את העוגה. תביא את העוגה, תביא. בוא, אתה יום הולדת, חגיגה נחמדת. אנחנו נחתן אותך, אתה רוצה לדעת? כן, כן, מאוד. נדב עוד מעט יום לו בר מצווה. כן, עוד מעט. צילמת? הנה, וואו, מי הביא את העוגה הזאת? מתי יש לך יום הולדת? איך חותכים את זה? לא, אל תבואי ולא צריך לעשות לך על האש כדי שתביא עוגה ב-20 שקל. למה נביא גם מתנה? זהו. הפרסקים שהסעת עולה 20 שקל. זהו, תכנסים. זה אפרסקים שקנית? זה עוגה. לא, לא, זה עוגה. זה אפרסקים שקנית? לא, בכלל מקופסה. זה עוגה עם כל האהבה שלי לששון. לא. אל תאהבי אותנו בעוגות. זהו, תאהבי אותנו בכסף. תביא 100,000 מההון שלך. מה את רוצה למות עם כל הכסף? רגע לך אין כסף? אין לי. יש לך. אין לי. ואין לך. העיניים שלו על הכסף שלי. כן. שמת לב? תרשמי אותי בנדוניה. את יודעת מה תעשי את המציאות הזאת? אתה רוצה שאני אאמץ אותך? 1, 2, 3. אתה רוצה שאני אאמץ אותך? שאני אאמץ אותך? לא, תודה כמה. היא הבן שלי הקטן. אני לא אוכל אוכל שהיה קפוא שבוע. אצלי טרי. שמעתם? וזה חשוב. אפרת שלי אוכלת קפוא ודורון אוכל קפוא, הוא לא אוכל קפוא. סיבה טובה. לא, לא, אותי לא לצלם היום, אני... אבי, איזה יום. לקחתי שם אקמול. זה? קצת, כן, פה ופה. אני מדבר עם אנשים כאשר זה עובר לשיחת החי. מבין? אם יש למשל ליאורה היא מדברת והיא לא מסתדרת איתו. אפרת מדברת והיא לא מסתדרת איתו, אתה מקשיב? כן. והוא צורק עליה, והיא אומרת, אוקיי, אני אביא לך את המנהל. אוקיי. ואז אני לוקח את הפנייה, וכששומע אותי אז זה קצת אחרת. אני יכול גם... כן, יש לך קול עם פחות באס משהו. צריך לדעת, שזה קורס קטן. מאשר של? נדב, לא זוכר. בדיחה פרטית, איך אחורה? אז בבקשה, לג'ימייל שלי לשלוח לי את הקורות חיים, אני רוצה להכניס אותך. אבל אין לי קורות חיים משהו מרשם. אל תצלמי אותי אחרי יש כמה דברים? מה אני צריך שכתוב שם? תראה, אם אתה שולח קורות חיים אז אני הולך למנהלת ואני קודם כל שאתה איש משפחה, ובית אתה תותח. ואני מאוד מאוד... אתה יודע שאני תותח. אני יודע שאתה תותח. השאלה אם הם מחפשים. תלוי במה. אתה יכול כבר באינטרנט. אבל בזה אני לא כזה. תלוי במה, אבל... אתה יודע למצוא את הכרטיס של המחשב? מה אני יודע? אתה יודע למצוא את ה-Local Area Connection של המחשב? אני צריך ללמוד את הדברים האלה. אוקיי, אני יודע איך לעשות את זה, אני לא יודע מה באמת זה. IP Config, אתה יודע מה זה? IP Config? פקודה? היית פעם בפקודה IP Config? אוקיי. אימייל, אתה יודע מה זה אימייל כמובן? נכון? והוא עזב את אשתו, יש לו בת מאשתו הראשונה. בגללה? לא, לא. לא יודעת מה בגלל. הוא עזב את אשתו בגלל. הוא שואל עכשיו את השאלה?
אכפת לה. אני לא שומעת כלום. איפה? אני גם רוצה לראות אותה. את אימא שלי. אבל את לא שיקרת. אתה יודע כמה היא הייתה, הייתי רוצה שהיא תבוא? והיא הייתה שמחה לבוא? למעלה. מפלסטיק, סימה. מפלסטיק. לחיץ כזה, כאילו... כן. כן, עכשיו מוכרים. צריך שיהיה לנו. וגם המבשר. עם הקליטות כאלה אני אוהבת. היו שירים יותר יפים. שימה, את אחד? מה אכפת לך? אתה לראות את זה? אתה לא יודע. כתוב בעיתון. מקום שלישי. לא, כתוב בעיתון שכל הסיכויים שלו יעלה לשלב הראשון. הוא במקום שני, הבן של נתניהו. מדברים על איך חוקק, לא על כן, זה יפה. אה. וואי, אהבתי את השיר. קראת מקום שני. את זה ואת קורת אין מספיק, אבל מה עושים? יש את שני הגשים. וואט לא אהבתי. אני אוהבת את השיחה שלנו. מה זה? שקית הפתעה. פרץ. לא פרץ. הנה, הוא צוחק כן, עליי. פרץ. פרץ. תורידי את העדשה, הם קראו לי. הנה, מוקי יוצא את הפרצופים שלו. כן. ואני לוקחת את הנורמיטן, חצי נורמיטן וסוכר. אני חולה. סוכר. כדור אחד לסוכר. ושומרת, פחות או יותר. אז קפה טוב עשיתם, זה הכל כבוד. מי עשה לך קפה? לא אני, הוא עשה לך. אל תשאלי מה... אז אל תביא לו מתנה. למי לא להביא מתנה? לששון? לא להביא לו? לא. מגיע לו. תפסיקי לצלם אותי. זהו, תמונה אחת וזהו. עושה תמונות או שאתה עושה וידאו? זה וידאו, אתם יודעים את זה צילמתי. מוקי, אתה יודע מה קרה? מביא כל הזמן לשולחן, רואים את הידיים שלו זורק אוכל על השולחן. אמא, תזיזי את האף תשמע את שלך, מי את עושה רואים. צל. רואים אותך ואת אפרת ואת מי עוד הייתה איתנו ישבה? איפה את רואה את זה? בטלוויזיה שלך? העברתי אותך, אתה לא, אתה היית בצד, אבל פה יושבים, מי ישבו ממול פה? שלושה. גילה, דרור, יובל בא בסוף. אבי לא היה, הוא היה בבית, אנחנו פה, וכל האכילה שאתם אוכלים מצולם. אז רבקה. איפה את רואה את זה? בטלוויזיה שלך? דורון העביר לי את זה לוידאו, ל-DVD. הנה, תמונה פה לידו. בווידאו אומר לך את זה? ב-DVD? ב-DVD, ישר ל-DVD אמרנו. אז יש שם איזה חצי שעה שהסרט הולך סתם לחינם, ושומעים את השיחה, כל השיחה. שאנחנו מדברים ואוכלים. לא, שישאר, הנה אימסימה, בואי אימסימה. בואי ילדי, נו, בואי הנה, צלם. צלם. מסריט! נו, תסריט פה. הנה, מסריט. ככה זה מסריט לבד. לחצת על הכפתור העגול? כן? אבל כאן הוא עושה סימנים כל הזמן. כל הזמן עושה סימנים. זה חמור. אבי, אתה באמצע הצילום עכשיו. עושה פרצוף. כל הפנים שלי פרצוף כל היום. עזבי! צלם את נדב קצת. הנה נדב. תנדם עם הקולות? בלי פרצופים. צלם את רמה. אותי ורמה. תעזבי אותי. עזבי. רמה, נו, רוצים להסריט אותך. תביא אותי, די. אז מה אם את מכוערת כפרה? זה תורשתי. דווקא המשפחה... עכשיו שומעים שאני מדבר? המשפחה יפה. אמא, שבי רגע בצלל בזה. אני רוצה להסריט את האף שלה. לא, על הצד, נו, תסובבי את הראש. תסובבי את הראש. תביא את המצלמה. תסובבי את הפנים לשם. תביא את המצלמה. אני עושה פוקוס. הסתבכתי איתו עכשיו, גמרנו. בסמלה עולה לאבטיח. אחור אבל, זה לא מכריע לי. את לא מוחקת. רחמי, תביא. אני שום דבר לא מוחקת, הכל אני משהו.
היא ידעה 5 שפות, היא לימדה אותם בבית ספר. סימה, הזבל פה. אחר כל נזילה. שימי לב שאת מרימה בזה. היא לימדה גם עברית. אבל היא הייתה בארץ, היא הייתה שמה, לימדה עברית. ואחרי שהיא לימדה עברית, אז תפסו אותה הרוסים, שמו אותה בסיביר. 3 שנים הייתה בסיביר. חזרה מהסיביר, עלתה לארץ בגיל 70. עכשיו, כשהייתה לארץ, אז פה אנחנו מקבלים פנסיה, הפנסיה שלה הלכה. פה בארץ נתנו לה חדר, נתנו לה דירה, מחוג, עד גיל 95, כל הימי שלישי שלי דפוסים. זה החיים שלה. כל הזמן. היא הביאה את ההורים שלה, והיא איבדה את הבת שלה. תביא, זהו. כל ימי שלישי שלה דפוסים. וואלה, מה? ימי שלישי שלה.